מכינים חמאת תות מוקרמת. אז קודם כל, כדי להביא את הטמפרטורה של החמאה לטמפרטורת חדר במהירות, כשהיא יוצאת מהמקרר היא מאוד קשה, לוקחים מים חמים, רותחים בתוך כוס, אוקיי? נותנים לזה לשבת ממש כמה שניות, זורקים את המים החמים, הרותחים, מים רותחים, הופכים על החמאה, ממש למספר שניות, מרימים את הכוס, והחמאה תהיה לנו בטמפרטורת חדר, ואנחנו נוכל להמשיך הלאה. אוקיי, באותו זמן אנחנו לוקחים תותים ומנקים אותם, מוציאים אותם מהראש, ואנחנו נפרוס אותם קצוץ קצוץ. נשים אותם בקערה. עכשיו, זה יכול לשבת במקרר 3-4 ימים. זה מומלץ, ככה יש אורחים ורוצים לפנק אותם במהלך ארוחת בוקר. בדרך כלל זה מאוד טעים על טוסט, על צנים. במקום לשים חמאה וריבה, אז שמים את החמאה תותים, שזה בעצם הרבה יותר בריא מאשר כל ריבה. יש לנו פה תותים טריים, קצוצים. אנחנו נשים את זה בצד. ובואו נראה איך החמאה שלנו התרקחה. אוקיי, מעולה. אז החמאה שלנו התרקחה, אנחנו שמים אותם בקערה. ועכשיו אנחנו מקציפים את החמאה. עכשיו אנחנו נוסיף את התותים שלנו. התותים שחתכנו, אנחנו נרסק אותם עם מזלג או עם מצקת, שהם יהיו קצוצים לפני שהם נכנסים לחמאה. נוסיף דבש. דבש מוסיפים לפי הטעם, כל אחד כמה שהוא אוהב את המתיקות. גם לגבי התותים, כל אחד שתוסיף כמה שהוא אוהבת. נעביר את זה לקערה. יש לנו פה קערה קרה. אנחנו נשים את החמאת תותים בפנים. אז הממתיק שלנו הוא אך ורק דבש. התותים הם טריים. אני מאוד ממליצה במקום הריבות עם כל החומרים בפנים, לכל דברים טריים, מהירים, כמה שיותר קל ופחות מרכיבים, ככה יותר קל לגוף שלכם להקל. זה נכנס למקרר והוא יקבל את הצורה שלו, של המתקן של החמאה. אוקיי, תוך כדי עכשיו אני אכין צנים ותראו איך זה נראה.
מכינים את הצנים. אוקיי, הטוסט שלנו מוכן, הוא בדיוק קפץ עכשיו. יש לנו פה את הטוסט. יש לנו פה את החמאה תותים, שהיא מתוקה מדבש. אפשר לשים גבע או ממתיקים אחרים שמתחברים אליהם. מכינים כוס טעינה בצד. תראו איזה יופי. מי צריך ריבה? שיש דבר כל כך טעים ובריא. בהצלחה ושיהיה לכם לבריאות. טוב, אני חייבת לקחת ביס מזה. זה הטעם האמיתי. זה הטעם האמיתי של חמאה עם תותים. חמאה תותים. מהמם.